היי, אתם בעוד סרטון, והיום אני מראה לכם סרטון על התיק איפור שלי. בתיק הזה אין המון מוצרי איפור, כי אני עדיין לא הספקתי לקנות ואני אעשה גם קניות. וגם בסוף הסרטון יהיה לכם, אני אגיד לכם כל מיני דברים שיהיו בסרטונים, מה יהיה בקרוב. אז בואו נתחיל. טוב, אז המוצר הראשון שיש לי פה, אני אחזור אליכם, אני אסדר את האיפורים, את האיפור בשורה, ואני אחזור לכם. טוב, אז סידרתי את כל המוצרים שהם ככה, ופה אתם יכולים כבר לראות את המוצר הראשון. אז המוצר הראשון הוא כזה דבר, שהוא צלליות, והקופסה בצורת לב, והמברשות של הצללית באות בכאלה. בלב כזה, וזה כל הצבעים של הצלליות, הם באים עם נצנצים נראה. הנה, וזה ממש חמוד. אני לדוגמה, אם אני הולכת למסיבות, אני שמה קצת על העיניים לבן בצבעים אחרים, וזה עלה לי נראה לי 25 שקל, נראה לי. טוב, אז יש לי עוד צלליות. סליחה אם מפריע פה האור, כי אני מנסה להסתיר אותו. הנה ככה. ויש לנו את הצלליות של הביוטי קר, שהם עלו לי, כתוב פה, שהם עלו לי 40 שקלים, ומביוטי קר קניתי אותם בראשון לציון, בקניון שמה, בקניון הזהב נראה לי. טוב, אז בואו נפתח ואני אראה לכם את זה מבפנים. והנה זה ככה נראה. זה ככה נראה, יש פה מלא צלליות, וזה בא עם כמו שקף כזה, שקוף. ויש פה יש פה 56 צלליות בגוונים שונים, ואני משתמשת המון בצלליות האלה, כי הן צלליות ממש מיוחדות ואני ממש אוהבת אותן. אז כן. עכשיו נעבור לדברים שהם יותר כאלה מברשות ושפתונים. טוב, אז יש לי מברשת כזאת של סומק, שהיא, אני לא זוכרת איפה היא, אבל אני אוהבת להשתמש בה, כי היא גם טובה לי לפנים והיא עושה לי פחות צבע, וגם היא ממש טובה לי. ויש את המברשת הזאת, מברשת לריסים, זה מברשת לריסים וזה מיישר אותם, וממש אני אוהבת להשתמש בזה. טוב, אז יש גם את זה, שזה כזאת, זה סט ביחד, ויש עוד שתי מוצרים שהם באים איתם ביחד, וזה מברשת לצללית, לחלק הזה נראה לי. ויש את זה, שזה בעצם גם אותו דבר לצלליות, ויש את זה שזה גם לצלליות. וזה כל הסט. וכן. נכון, הדבר הזה, אז הוא גם לצלליות, אבל פחות אני משתמשת בו, כי אותו אני לא כל כך אוהבת. אז כן. אז הדבר הבא הוא שפתון כזה, שהוא כמו בקבוק קולה ממש חמוד, שאפשר אפילו להוציא את הפקק ולהחזיר, שזה כאילו כזה פקק, כאילו בקבוק קולה. וכן, ויש פה, וזה, גמרתי אותו כמעט, יש לו ריח דובדבן כזה, והוא גם עושה לי גם פחות צבע, הוא עושה לי כזה כאילו, השפתיים שלי הן קצת אדומות, אבל כאילו הוא ממש טוב לשפתיים שלי, כי אני ממש אוהבת אותו, וגם יש לו צבע שמתאים לשפתיים שלי, אז בגלל זה הוא טוב לי.
ויש שפתון כזה שהוא פחות, אבל ממש פחות אני משתמשת בו, כי אני לא אוהבת אותו. אולי אני אביא את זה למישהי אחרת, שהוא כזה שפתון חום עם נצנצים כזה. חום שחור עם נצנצים. נראה לכם? כזה אתם לא תוכלו כל כך לראות את הצבע, כי יש אור וגם זה מסתיר. אבל אותו אני לא כל כך אוהבת, אז כן. ויש את זה שיש לי שפתון נחות לשפתיים בריח דובדבן. הוא ככה נראה מבפנים, אני המון משתמשת בו, אני ממש אוהבת אותו, הוא ממש טוב לי לשפתיים. והוא מחברת לביוס, נראה לי, לביוס, שפתון לטיפוח השפתיים. והוא, אמא שלי קלטה לי אותו, אז אני לא יודעת מה המחיר שלו, אז כאילו, כן. נעבור לדבר הבא, שהוא גם מהביוטי קר, קניתי אותו ביחד עם הדבר הזה. והוא כזה, שמים אודם, ואחר כך שמים אותו מעל האודם, והוא שקוף כזה, והוא ממש, אני אוהבת אותו. אפילו אני שמה אותו בלי אודם, שהוא עושה לי קצת מלאים בשפתיים. והוא גם כזה קצת צורט לי את השפתיים, אבל זה נוח עדיין. טוב, אז זה כל המוצרי איפור שלי, וסליחה אם אתם רואים קצת חושך, כי סגרנו פה את החלון, ואני צריכה גם לסדר בפלאפון שלי את המנורה הזאת שעושה עליי אור, אז אני אנסה כמה שיותר שתראו אותי. וזה כל המוצרי איפור שלי. אני רציתי להגיד לכם שבעוד סרטונים יהיו אתגרים, יהיו איך להכין סליים מחברות אחרות של מרכך כביסה, ויהיה גם דברים שקניתי, ויהיה גם כל מיני דברים שאני מדברת איתכם, דברים חדשים, ומקווה שנהנתם. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, ואל תשכחו להירשם לערוץ, כי יהיה גם מלא הגרלות ויהיו ממש דברים כיפים. תודה שצפיתם וביי.